אתה יודע, אני נפגש עם הרבה אנשים. והרבה פעמים אני נפגש עם אנשים מאוד חכמים. לא למדו פרשת שבוע. אין לו מושג בהלכה. ואני יושב עם אדם ואני נהנה לשמוע אותו על חוכמת חיים, לכתוב עליו ספר. אני עוצר אותו באמצע שיחה, אני אומר, תגיד לי, צדיק, יש לי שאלה אליך. מאיפה כל החוכמה הזו? התורה, אתה אמרת, לא למדת, למדת הכל ברחוב, מאיפה אתה יודע את כל זה? הוא אומר לך, אחי, מה שהבשר הזה חווה, מה שהעיניים האלה ראו, מה שהאוזניים האלה שמעו, מה שהכאב בלב הזה היה, מה שהמוח הזה חווה, הוא אומר, תאמין לי, זה תורה שלמה. מה הוא רצה להגיד לי? קהל קדוש, אחים שלי יקרים, אחיות שלי, מה הוא רצה להגיד לי? הוא רצה להגיד לי, המסור שהרגשתי על הבשר, שחתכו אותי, שניסרו אותי, שיסרו אותי, שיחזבו אותי, שפגעו בי, שבגדו בי, הוא אומר, דע לך, זה המוסר הכי גדול שלמדתי בחיים. מזה למדתי לחיות. איך אומרים בחוץ? שאדם עבר איזשהו מפלה, עבר איזשהו נפילה, הוא נקרא התחשל. מה זה התחשל? הוא עבר משהו, אחרי שהוא עבר אותו, הוא למד לקח. זה נקרא התחשלתי. זה נקרא למדתי. ואיך לומדים דבר כזה? שחווים מוסר. אומר שלמה המלך הקדוש, מוסר השם בני אל תימס. אם אתה עובר איזשהו משהו בחיים, אל תימס בזה. אל תגיד למה זה קורה לי. אל תגיד בואי נה, לא מגיע לי. ההפך, אני רוצה למד אותך. אני רוצה לחנך אותך. אני רוצה להזיז אותך. אני רוצה שתחשוב אחרת. אתה יודע, איך אמר לי מישהו? 10 שנים הלכתי לדרשות אצל הרב שלי. מת על הרב שלי. 10 שנים אמרו לי, ככה נראה תלמיד של הרב. אמרתי, לא תלמיד, לומד קבוע. קובע עיתים לתורה כל ערב, מ7:30 עד שעה 9, כולל ערבית עם כוונה של הארי הקדוש, אני עושה שם. ו10 שנים הוא מעיד, לא הזיז לי כלום. 10 שנים אני תקוע באותו בית מדרש, לא הזיז לי כלום. אני אומר לו, אז איך אתה נראה ככה? הוא אומר לי, ויום אחד הקדוש ברוך הוא הפיל עליי פצצה, מה זה פצצה? לימד אותי מוסר לכל החיים. מה קרה? הוא אומר, אני חשבתי שאני גאון, אני חשבתי שאני חכם, אני חשבתי שאני מוצלח, אני חשבתי שהכל מותר, אני חשבתי שהכל אפשר! הוא אומר, ויום אחד, יום אחד, יום אחד, פתחתי לי אשתי מספרה. והמספרה אמרתי לה, למה שתספרי רק נשים? בואי נביא לך ספר גברים, יש שם 4 כיסאות, נביא לך עוד איזה ספר, 2, יהיה גם ספר גברים. ובוא נפתח את העסק, נביא גם אחד שעושה פדיקור מניקור, ואחד שעושה מסאז'ים, ואחד שעושה מסאז'ים. הוא אומר, ואני כמה פעמים שמעתי את הרב צועק, צניעות, קדושה, טהרה, ריחוק, שמירת נגיעה, נידה, מנודה. לא שמעתי, היה דיבורים יפים, איזה שיעורים. הוא אומר, אבל כל השיעורים האלה לא לימדו אותי את המוסר האחד והיחיד בחיים. שהמסאג'יסט שהבאתי, לקח לי את האישה. הוא אומר, אני כמה אמרתי, מה האישה הזה? ושמעתי מהרב אומר, מה אסור להתערבב, ואסור לעבוד ביחד, ואל תרבה שיחה עם האישה, קל בחומר, עם אשת חבר, וכמה שמעתי, למדתי, החכמתי, ראה איזה חוכמה, הוא צודק, אבל לא למדתי באמת. אומר, הקדוש ברוך הוא את 10 שנים האלה, קיפל לי בתוך המתנה קטנה, לקח לי את אשתי בדרך שהייתי בטוח שאני יותר צודק מהשם. נשים דעתן קלה, אמרתי לו, אשתי זה משהו מיוחדת. אמרתי לו, ומה חשבת שאשתך צדיקה? מאשתו של רבי מאיר בעל הנס, ברוריה, בת רבי חנינא בן תרדיון, אחד מ10 הרוגי מלכות. אומר, את כל זה שמעתי. אתה יודע מתי הבנתי? שהקדוש ברוך הוא ניסר לי על הבשר שלי, והבנתי שכמה המרחק הוא חובה.